בפוטושופ יש המון דרכים שניתן לאחוז בכל מיני צורות שיש לנו על המסמך. אז uh, כדי להדגים לכם את הצורה שאני עובד בה, אני אראה לכם כעת איך אני עושה את זה. אני אקח את כלי הצורות, ובכלי הצורות אני יכול לבחור uh, סוגים שונים של צורות שיש לי. אז לצורך העניין עכשיו אני אקח את הכלי של העיגול, ואני אצור לי סתם איזה עיגול פה, ואני אקח גם עכשיו uh, עוד איזה צורה, בואו ניקח לדוגמה את הלב, ונעשה פה לב. וניצור גם, בוא נגיד מלבן עם פינות מעוגלות, וניצור גם מרובה. עכשיו, הדרך שלנו לתפוס את איך שהמסמך הזה מתנהג, ואיך אנחנו יכולים לגרור את הדברים האלה, למסך הוא מאוד פשוט. אם נסתכל על חלון הלרס שלנו, ונראה את השכבות שלנו, שהן נמצאות אחת גבי השנייה, אנחנו יכולים להבין מה נמצא מעל מה. עכשיו, אם אני ארצה להזיז, לדוגמת העיגול, לצד שני, אני אצטרך לבחור בכלי הסמן שלי, שנמצא פה למעלה, ואני אצטרך לגרור אותו, הכי פשוט בעולם, אני תופס את הצורה וגורר אותה לצד שני, כמו שאתם רואים. הקווים הסגולים האלה באים להגיד לי אם אני מיושר, כמו שאתם רואים, או אם אני נמצא בסוג של סידור מסוים מול האובייקטים האחרים שיש לי, שזה מאוד עוזר לנו. עכשיו, אני אוהב גם לראות את ה... גבולות של כל צורה שאני יכול לאחוז בה, כי כרגע אני לא יודע, גם אם לחצתי עכשיו על אחת מה, מהצורות, עם איזה צורה כלשהי מסומנת. אז מה שאני עושה, כשאני נמצא על כלי הסמן בחירה שהוא בחור, אני לוחץ על show transform controls. ברגע שעשיתי את זה, שימו לב שכשאני אקליק על כל אחת מהצורות, אני רואה שיש לה כל מיני ידיות. והידיעות האלה אומרות לי, א', שהצורה בחורה, וב', כשאני ארצה להתחיל לשחק עם הגדלים שלהם או התצורה שלהם, זה יהיה לי מאוד מאוד פשוט. עכשיו, עוד משהו שחשוב להגיד, זה שבחלון למעלה, כשאתם נמצאים על הסמן, יש לכם את האוטו סלקט, שאם אני אכבה אותו, אני לא אוכל לבחור שכבות אחרות חוץ מהשכבה הזאתי, יש לזה מקומות שזה אפקטיבי, לא כרגע לפחות מבחינתכם, ואני יכול לבחור אם אני רוצה אה, לגרור. גרופ, שזה אומר כמה במכה, כרגע אין לי גרופים, אוקיי? אז אני, יש לי רק את האובייקט כפי שהוא. אז אם אני ארצה לעשות גרופ, אז אני אעשה את הדבר הבא. אני אקח את כלי הסמן, אני אסמן את כולם ביחד, שימו לב שעכשיו הם כולם פה מסומנים, ומה שאני אעשה, אני אלחץ פה על התיקייה. ברגע שאני שנלחץ על התיקייה, כולם יתאגדו תחת גרופ אחד. ועכשיו אני יכול לבחור את כולם, אני יכול לבחור גם אחד-אחד ולהזיז אותם בתוך התיקייה הזאת שיצרתי שם על השכבות הללו, אבל אם אני אעמוד על התיקייה ואני אסמן אותה ואני אלחץ עכשיו על קווי המתאר כשהסמן שלי מופיע ככה, קליק אחד, עכשיו אני יכול בעצם לבחור את כולם ולהזיז את כולם. וזה בעצם איך ששכבות מתנהגות בתוך גרופ, אני יכול גם למחוק את כולם, אם אני פשוט אקח את כל התיקייה הזאת ואני אגרור אותה לפח הזבל, אז הוא ימחק לי את כולם. ואני יכול גם להוציא את השכבות מתוך התיקייה, אם אני אסמן את כולם. איך, איך סימנתי? לחצתי בעצם על אחת השכבות, ואז הלכתי לשכבה התחתונה, ולחצתי שיפט כל הזמן בחור ולמטה. אתם רואים עכשיו שזה סימן את כולם, אני יכול להוציא את כולם, אני פשוט אלך ואני אחכה שהקו המקווקו... אתם רואים? התכלת הזה יהיה מעל, ועכשיו בעצם התיקייה שלנו ריקה, אפשר למחוק אותה על ידי גרירה לפח הזבל, או פשוט לסמן אותה ולחוץ delete, ועכשיו כל השכבות שלנו משוחררות. אז uh, זה שיעור קצר מאוד על uh, כלי הבחירה